וככה אתם מדברים. זה המקום של כל השביעות, a sequence of senses. זה מקום, ופה יש הרבה שינויים, יש שינויים של גוף, שינויים של מקום, אתם זוכרים, this, the that, the here, the there, the today, the that, מיליון, זה חומר קשה מאוד. סליחה, אם אתם לא תבינו מה אתם עושים, אתם לעולם לא תכתבו נכון. ככה אתם מדברים, ככה אתם כותבים, יש לכם לכתוב ב-5 יחידות, ויש לכם חיבורים, זה שני חיבורים שכל אחד זה 40 נקודות, זאת אומרת חצי מהמבחן בגרות זה חיבור. עם כל הדברים, הנה זה אלו הדברים, כי אתם צריכים לספר, אז הנה זה אי אפשר לדעת על מה יהיה חיבור, סליחה. אז זה, אז שוב אני אומרת, זה חומר הכי, הכי חשוב. אם אתם לא תדעו מה זה ג'רון פעם, נו, אז אתם עשיתם שגיאה אחת. אם אתם לא תדעו, זה אתם לא תוכלו לא לדבר נכון ולא לכתוב. עכשיו, זה ברור לכם. עכשיו תפתחו בבקשה כאן. הנה, היום אני כבר לא מספיקה אותך, אני עושה את זה. ואני, חבר'ה, זה שיהיה לכם, זה לא לוקח המון. כל הזמן זה טוב פעם, כי זה, כי אני היום עכשיו משלחת על זה. אני לא מספיקה, כל מה אני אומר. רגע. מה היו שורים להיום? מה קיוט הגע? סימפו זה פרוגרסיב? מה היה? לא היה, לא. תודה. זה היה יכול לבדוק. אני אולי אני אדוק. היום. טוב. סליחה. רגע, כאן, אתם... גם זה? לא. טוב, תגידו לי, פאסט פרפקט בסימפל ופרוגרסיב, עשינו תרגילים פה? פה. פה. קדים. לא. עשינו מפה שורים.